טוב, אני אתחיל בכך שאני אגיד שאני, גם אני התלבטתי אם אני מגיעה לכאן. יש לי כמה שותפים פה מדהימים, ובאמת זה גיא וברק ומסי. ונמצאים איתי היום כמה מבקשי מקלט. דוקטור אורון דיבר על ג'נוסייד. אנחנו לא צריכים כל כך להרחיק לכת, יש לנו פה כמה אנשים שהם קורבנות של ג'נוסייד. וזאת הסיבה שאני כאן. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להעיר זרקור על מאבק שיש שמעדיפים שיישאר באפלה. זה מאבקם של מי שלא בחר להימצא בארץ זרה ולבקש בה מקלט. את הזרקור הזה אני מבקשת להעיר בענווה, שכן אני לא הפליטה. אך זיכרון הפליטות הוא עבר אליי, כמו בירושה, כמו בצוואה. הגירה ופליטות אינם פשע. הזכות הטבעית של בני אדם לחיים ולחירות אינה יכולה להיחשב ככזו. ויחד עם זאת, ישנם רבים המאמינים שזכות זו שמורה רק לבני עמם, שמורה רק למי שחולק עמם דת או לאום. בעוד שבפועל אנחנו מחויבים לבני אדם, ללא קשר להשתייכותם האתנית, ללא קשר להשתייכותם ללאום כזה או אחר. על המחויבות הזו, או היעדרה, למדנו על בשרנו, לא לפני זמן רב, כאשר היינו אנו אלו המדבקים על שערי המדינות. במדינת ישראל יש היום כ-40 אלף מבקשי מקלט, מרביתם מאריתריאה ומקצתם מסודן. חלק גדול ממבקשי המקלט שהיו פה מסודן גורשו למותם. אנשים אלה ברחו ממשטרים רצחנים ומשעבדים. בחבל דרפור שבסודן, שמתקיים רצח עם שנמשך מאז 2003 ויש שאומרים הרבה לפני כן. גם בערי הנובה ובנילוס הכחול, אלה חבלים בסודן, שמתקיים בהם תיאור אתני מאכזרים שיש. ועל אף שנשיא סודן, עומר אל בשיר, הוכרז על ידי בית הדין הבינלאומי כמי שמבצע פשעי מלחמה ופשעים כנגד האנושות, הקהילה הבינלאומית בוחרת שלא להביאו למעצר. באריתריאה שולט רודן איסיאס אפורקי, אשר משעבד את עמו כבר מאז 1992, תוך שהוא זוכה לתמיכה ואף לשיתוף פעולה שכולל עסקאות סחר בנשק ממדינות כגון איראן, סין, קטר ואפלא ופלא ישראל. ממדינה זו שזכתה בצדק לכינוי צפון קוריאה של אפריקה, נמלטים בכל חודש כ-5,000 בני אדם שיוצאים למסע פליטות מסוכן, אשר הסיכוי ההישרדות של מי שנמלט אינו רב. ואתם שמעתם את מה שמסי סיפרה, בסיני נרצחו עשרות אלפים של בני אדם. מבקשי המקלט שנמלטו מסודן ומאריתריאה לא בחרו בישראל כיעד. מסע הפליטות שנכפה עליהם הוביל אותם למדינות כגון צ'אד, לוב, מצרים, ומשחייהם היו שם בסכנה, הם פנו לנתיב היבשתי שנותר דרך סיני למדינת ישראל. רבים מהם לא הכירו את ישראל, בטרם מצאו את עצמם על גבולה. תופעת הפליטות בעולם אינה תופעה חדשה. כיום יש כ-65 מיליון פליטים ועקורים בעולם כולו. ובניגוד להפחדות של שרים שונים בממשלות ישראל השונות, לכאן הגיעו פחות מ-60 אלף מבקשי מקלט. וזאת על אף שהגבול עם סיני היה פרוץ. כעת, משהושלמה בניית הגדר ב-2012, מספרם של הנכנסים ירד לעשרות בודדות בכל שנה. מדינת ישראל, שהייתה בין יוזמיה של האמנת הפליטים בשנים שלאחר מלחמת העולם השנייה, למעשה מעולם לא התמודדה עם תופעת של הפליטים, פרט לאלה כמובן שהיא יצרה. ובשעת המבחן כשלה המדינה, כשלו המנהיגים להתייצב באומץ ולעמוד בהתחייבות שלקחנו על עצמנו בעת שחתמנו וישררנו את אמנת הפליט. ועל אף שמספרם של מבקשי המקלט עמד לא יותר עד מ-54 אלף בני אדם, ישראל בחרה לפעול לגירושם של מי שבעצם הידפק על דלתה. בניגוד לעיקרון אי ההחזרה, שבו אסור להחזיר אדם למקום בו נשקפת לחייו ולחירותו סכנה,
מדינת ישראל מצאה דרכים הכלכלות להביא לגירושם של בין 12 אלף ל-14 בני אדם. את מרביתם החזירה מדינת ישראל הישר למדינות מוצאם, לאריתריאה ולסודן. את חלקם החזירה ישראל דרך המדינות השלישיות, שהיו לא יותר מאשר דלת מסתובבת. על גורלם של רבים מהמגורשים איש אינו יודע, שכן המדינות האלה נוהגות לכלוא, ליהנות ואף להוציא להורג את מי שברח מתחומם, במיוחד כאלה שהגיעו ממדינת ישראל. סודן רואה בישראל מדינת אויב. מי שמגיע לפעמים נרצח באותו יום. המסע האישי שלי עם הקהילה הזו החל לפני לא מעט שנים, כאשר החלו מגיעים מבקשי המקלט הראשונים לישראל. חשתי אז שעליי לסייע. בחרתי ללמדם עברית מתוך האמונה שהקניית השפה תעזור להם לתקשר, תעזור להם לסלק את הזרות. התובנה שלי את מהות המאבק נולדה רק יותר מאוחר. בדרך מבאר שבע לירושלים, את צעדה קבוצה קטנה של פליטים מסודן, ממתקן הכליה של יד הגבול לעבר משכן הכנסת. האמת שכשהם הגיעו לירושלים, בדיוק בנקודה הזו עמדתי איתם. וזאת בדרישה שהכנסת ושרי הממשלה, אשר חוקקה כמה חוקים כמה ימים קודם לכן, חוק המאפשר את כליאתם ללא הגבלת זמן. הם ביקשו דבר אחד, שיכירו בפליטותם. הצעדה הזו הפגישה אותי עם בחור צעיר מדרפור, שלצערי הוא לא פה, אבל יש כמה חברים שכן היו איתי אז. אז עוד לא מלאו לו 24, ומעולם לא היה אדם חופשי. והתקיימה אצלו תודעה והבנה עמוקה על מהות החירות, כפי שטרם פגשתי קודם לכן. בדרך מבאר שבע לירושלים אני נוהגת לספר, השלתי את חיי הקודמים. עם כל צעד שפסעתי במסע הזה, התגבשה בי ההבנה שלא רק על חירותם של פליטים יש להיאבק, אלא גם על חירותי. החירות מהפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית, הפחד מפני שאינו משתייך לאומית ודתית, הפחד מפני האפשרות שלא נהיה כאן רוב יהודי. התקיימה ההבנה שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. נולדה ההבנה שעל מנת לזכות בחירות זו, נחוצה סולידריות, המקיפה את כל האוכלוסייה. זו הנרמסת, המודרת, המוחלשת, סולידריות עם בני אדם באשר הם, וברק ציין כמה מהאוכלוסיות. ועל כן, הדלקת המשואה נועדה מבחינתי להאיר עבורנו את הדרך ליצירה חברה שוויונית, כזו המכבדת כל אדם ללא השתייכותו האתנית הלאומית והדתית ואף המגדרית. אני רוצה לומר עוד דבר ברוח הסולידריות. יש בחור צעיר מהקהילה האתיופית, שבשל הדיכוי שעובר את הקהילה האתיופית, נפשו הייתה אולי סוערת, נקרא לזה כך, והוא עבר את הגבול לעזה. 967 יום הבחור בעזה. המשפחה לא שמעה ולו עוד חיים, לא קיבלה עוד חיים. אבל יש כתב אשמה יותר חמור. כתב האשמה הוא על הממשלה, וכתב האשמה הוא עלינו כחברה. המשפחה הזו זקוקה לסולידריות שלנו. יש שם קבוצה, יש אמא, שלא שייכת לאוכלוסייה החזקה, לא זו שפה נמצאת. אוכלוסייה מודרת, שלא זוכה לסולידריות שלנו. אני מדליקה את המשואה הזו באמת, בשביל כל בני האדם, שאני מאמינה שהם שווים. Thank you.